בוקר טוב מסאוט ביץ' מיאמי. התעוררתי עם אנרגיות מטורפות, כי בעוד שעה, בערך 5 שעון ישראל, נשיק את המבצע הכי גדול שהיה אי פעם בסלימס. הרגשתי שהשמיים הם הגבול. החלטתי לצאת לפני הכל לארוחת בוקר בג'ו אנד דה ג'וס, כי הטונה קאדו סנדוויץ' שראיתי בטיקטוק קרץ לי יותר מדי זמן. $14 זה לא זול, אבל היה שווה כל שקל. אחרי ארוחת הבוקר הגיע הזמן לעבוד. מצאתי בית קפה מהמם לשבת בו. מיאמי מלאה במקומות כאלה והאווירה פשוט מדהימה. הרגשתי שהיצירתיות שלי פורחת. הזמנתי מאצ'ה קרה ופשוט נהניתי מהרגע. לצהריים הגעתי למסעדת קוט, מסעדת ברביקיו קוריאני, היחידה עם כוכב משלן. מכירים את הקונספט? מגישים לכם בשר נע ואתם מבשלים אותו בעצמכם על גריל שממש נמצא באמצע השולחן. האוכל פה משוגע, אבל אני לא אוכלת בשר בחול, אז הזמנתי דג. בזמן שאכלתי בדקתי את הטלפון וראיתי עדכונים מהצוות בארץ. המבצע שהושק כבר מראה תוצאות מעולות. איזה כיף לראות את הפירות של כל העבודה הקשה. בדידת סנדיי במקדונלדס. אומרים שההשראה הכי טובה מגיעה כשאת לא מחפשת אותה. אז הלכתי בדיזיין דיסטריקט והרגשתי איך הראש שלי מתמלא ברעיונות. צבעים, צורות, טקסטורות, פתאום ראיתי בדמיון את הגזרה הבאה של סלימס. זו התחושה שבשבילה אני קמה בבוקר. אחרי יום של אדרנלין ועבודה, הגוף שלי ביקש שקט. קניתי קערת עשאי קרה וחזרתי למלון לקחת רגע לעצמי. לפעמים בתוך המרוץ המטורף הזה, אני צריכה להזכיר לעצמי לנשום. וואו, מסעדת קווין, איזה חגיגה לעיניים ולנשמה. הרמנו כוסית להצלחה עם חברים שלי שבמקרה גם הם היו במיאמי. הרגשתי כל כך אסירת תודה על הצוות המדהים בארץ, על הלקוחות שמאמינות בי, על האפשרות לחיות את החלום הזה. ואז החיים החליטו להזכיר לי שלא הכל מושלם. יצאנו מהמסעדה והרכב נעלם. גררו אותו $750. זה החיים, לא? רגע אחד את על הגל הכי גבוה, ורגע אחרי את משלמת קנס מטורף בחניון גרירה. לפחות יש לנו סיפור מצחיק לספר.